כאשר הקדוש ברוך הוא ביקש לשלוח את משה, משה השתמט ואמר טענות שונות, ובין השאר הוא אמר שלח נא ביד תשלח, ביד מי שאתה רגיל לשלוח אומר ראשי, ביד אהרון. אהרון היה יחד עם עם ישראל במצרים בכל השנים שמשה היה במדיין. אהרון היה גדול ממשה, אהרון היה נביא לפני משה. אם כן, משה שואל מדוע שולחים אותו ולא את אהרון. אבל בכל זאת, הקדוש ברוך הוא העדיף לשלוח את משה להנהיג את ישראל בדור הזה ולא את אהרון. והתשובה על השאלה הזאת למה ניתנת בפרשת השבוע. כשאנחנו מדברים על אישיותו של משה, אנחנו בדרך כלל מדברים על הסגולות האישיות שלו, שהן בעיקרם שתיים שתלויות אחת בשנייה, דרגת הנבואה הגדולה שלו, לדרו השם פנים אל פנים, שזו דרגת C שהגיע אליה אדם באנושות בכלל, שמתי שהוא רוצה יכול לעמוד בקשר עם השם, אין עוד נביא כזה ואין עוד אדם כזה מאז משה, שמתי שרצה יכול ליצור קשר עם השם. והדבר השני, הענבה של משה, ענב מאוד מכל האדם אשר פני האדמה, וכמובן ששתי התכונות האלה קשורות אחת לשנייה, דווקא בגלל הענבה שלו הוא הגיע לדרגה הגבוהה של ידיעת השם והקרבה להשם שלו. אז זה מבחינת הסגולות האישיות. אבל הבחירה של משה, לעניות דעתי, לא נבעה רק בגלל שבסגולות האישיות שלו לא היה אף אחד שהגיע לדרגה שלו, אלא בגלל יכולת ההנהגה שלו של עם ישראל בדור המדבר. לא די בסגולות של האדם. אדם יכול להיות בסגולות מצוינות, ואהרון גם הוא היו לו סגולות מצוינות. אלא צריך לדעת איך להנהיג את עם ישראל, וההנהגה מתגלה בשעת משבר. בשעה שהכל בסדר, אז אי אפשר לבחון את ההנהגה. ההנהגה נבחנת כשיש משבר. והיו שני משברים קשים מאוד במדבר, אחד בחטא העגל ואחד בחטא המרגלים. והיה משבר נוסף, גם הוא לא היה קל בפרשת קורח, אבל שני המשברים העיקריים זה משבר העגל ומשבר המרגלים. וכשאנחנו מסתכלים איך הגיב אהרון למשבר ואיך הגיב משה למשבר, אנחנו יכולים להבין מה הסיבה שמשה אמר שלח נא ביד תשלח, והקדוש ברוך הוא העדיף לשלוח את משה ולא את אהרון. יכול להיות שהסגולות האישיות של אהרון היו גבוהות מאוד, אהרון קדוש השם. אבל במשבר הזה של העגל, ההנהגה של משה עלתה לאין ערוך מההנהגה של אהרון. אהרון התמנה להיות הממלא מקום של משה בשעה שמשה עלה להר סיני. מה לבני אהרון וחור? מי בא דברים? ייגש אליהם. יש אהרון ויש חור. גם פה זה מעניין, העובדה שמשה צירף לאהרון את חור, סימן שמשה חשש שההנהגה של אהרון לא תספיק כשהוא לא נמצא במחנה, והוא צירף לו את חור. אבל כידוע חור נהרג מיד בהתחלת המשבר, ונשאר אהרון לבדו. והפתרון של אהרון למשבר נכשל. הפתרון של אהרון למשבר שאסף בהם זהב ואמר להם לבנות עגל, חג להשם מחר, ויש שני ביאורים בזה, אבל לפי שני ביאורים אהרון לא הצליח, והוא נענש על זה קשות במות שני בניו. אהרון התענף השם מאוד להשמידו, ככה כתוב, אהרון התענף השם מאוד להשמידו.
הבאורים למעשהו של אהרון הם שניים, שני באורים הפוכים, באור אחד שהוא ביקש לדחות למחר, הוא ידע שמשה כל כמה שעות צריך להגיע, ושכשהוא יגיע המשבר ייפטר, אז לכאורה הפתרון שלו היה הגיוני, הוא אומר בואו נמשוך אותם עד מחר, ועד אז כבר יבוא משה. אבל הפתרון הזה נכשל. לפי פירוש שני, זה פירוש הפוך, נמצא בראשונים, הוא רצה שהם יבנו את העגל כדי לגלות מי החוטאים ולבאר אותם מן העולם. אבל גם הפתרון הזה נכשל. שני פתרונות למשבר שאהרון נקט בהם, בין אם נגיד כך ונגיד כך, נכשלו, לא הצליחו. ובשביל שני הפתרונות האלה, אהרון היה צריך כאילו לשתף פעולה במידה מסוימת. כמובן חלילה וחס לא לבנות את ההגל, אבל להעלים עין ממה שהם עושים, או כדי לדחות אותם, או כדי לגלות מי העבריינים. והפתרון הזה נכשל. וברור לעין שזה נבע מהתכונה של אהרון, שהוא היה אוהב שלום ורודף שלום. חכמים אומרים שכשנפטר אהרון בחרו הרבה יותר מאשר כשנפטר משה. מדוע? כי אהרון היה משכין שלום בין איש לאשתו, בין איש לרעהו, וכל עם ישראל אהב אותו. ברור שהדמות הזאת של משכין שלום היא מעלה עצומה אצל אהרון הכהן. ודווקא אצל משה אנחנו רואים שלפעמים היו מתחים בינו לבין העם. לא כולם אהבו אותו, כן? היו ניצים וניצבים. וברור שהדמות שלו לא הייתה כמו הדמות של אהרון, של החסד והשלום. משה היה דמות של אמת. ומי שדמות של אמת רוכש לו שונאים בקרב העם, הוא לא יכול לחיות בשלום עם כולם. אבל אהרון חי בשלום עם כולם. ואין ספק שהמדרגה הגבוהה הזאת של אהרון, שהיא הייתה המעלה העיקרית שלו, במקרה הזה הכשילה אותו. כי ברור שהרצון לפתור את המשבר בדרכי שלום נכשל. והרצון הזה נבע מהאישיות של אהרון, בגלל שזאת הייתה האישיות שלו. ועכשיו כולנו יכולים להבין למפרע למה הקדוש ברוך הוא לא שמע למשה כשאמר לו לשלוח את אהרון, ואמר לא, הוא מעוניין לשלוח את משה ולא את אהרון. כשאנחנו קוראים שם אנחנו לא מבינים, כי אנחנו לא מכירים בכלל את משה, הוא גדל בבית המלך, גדל במדיין, אבל את אהרון אנחנו מכירים. ולכן אנחנו לא מבינים מדוע הקדוש ברוך הוא העדיף את משה על אהרון. אבל פה במשבר העגל העניין מתברר שהתכונות המצוינות של אהרון, שלכן הוא היה אחד מהשלישייה שהנהיגה את עם ישראל, פה עמדו לו דווקא לרועץ, דווקא התכונות המצוינות שלו עמדו לו לרועץ. שהוא לא הצליח לעמוד מול העם, והטקטיקה שלו של הדחייה הביאה לכישלון הכבד של חטא העגל. לעומת זאת, אנחנו נתבונן בהתנהגות של משה במשבר הגדול הזה של חטא העגל. ומי שמתבונן בכל ההתנהגות של משה לכל אורך האירוע, באמת מגלה דברים מופלאים על ה... אישיות של משה ועל הנהגה שלו. אנחנו מוצאים בעצם ארבע פעולות שמשה עשה. אולי חמש. שלוש פעולות כלפי שמיים. מיד כשאמר לו הקדוש ברוך הוא, לך רד כי שחית עמך. ומספר לו כל מה שקרה. ואומר השם אל משה, ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא, ואתה הניחה לי ואיך הרפי בהם ואכלם ועשה אותך לגוי גדול. ואכל משה את פני השם אלוהיו, ואומר לה, מה השם יחרה אבך בעמך שהוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה. מה זה למה? הם עבדו עגל,
מה זה אל המים? אמרו אל אלוהיך ישראל, שאלוך מארץ מצרים. אז מה משה אומר למה יחרה הפכה? אז הוא מסביר, למה יאמרו מצרים למור, בראה הוציאם להרוג אותם בערים וחלותם מעל פני האדמה, שוב אחרון הפכה, וינחם על הרע לימיך, זכור לאברהם, ליצחק ולסייל עבדיך שנשבעת עליהם בה. ומיד כתוב וינחם השם על הרעה שדיבר לעשות לעם. זאת אומרת שההתנהגות של משה כלפי שמיים לא תלויה בעוצם החטא של עם ישראל. ברור שעם ישראל חטא חטאה גדולה, משה אומר את זה בעצמו, חטא העם הזה חטאה גדולה, עשו להם אלוהי זהב. אבל בלי קשר לזה, מיד כששומע משה על הסיפור הזה, דבר ראשון הוא עוצר את חרון אף של הקדוש ברוך הוא. זה משה. לא משנה מה עשה עם ישראל, הוא קודם כל עוצר את חרון אף של הקדוש ברוך הוא. ואיך הוא עושה את זה? הוא ממציא טענה, הוא ממציא טיעון. והטיעון שהוא ממציא, למה יאמרו מצרים? למור, בראה הוציאם. נכון, אתה רוצה להניש אותם כי הם חטאו, חטאה גדולה. אבל מה יגידו מצרים? מצרים לא יגידו שהענשת אותם כי הם חטאו. מצרים יגידו לבלתי יכולת השם. זה מה שיגידו מצרים. חס ושלום, מה יגידו החמאס אם אנחנו לא נצליח נגדה? הם לא יגידו שעם ישראל נענש בגלל חטאים שלו. הם יגידו שהקדוש ברוך הוא לא יכול לגאול את עם ישראל, אלא הם מאמינים באל שלהם. אז זה מה שמשה טוען. אומר משה, נכון, אתה יש לך סיבה טובה להעניש אותה. אבל הסיבה הטובה שאתה רוצה להעניש אותה, זה לא מה שיקרה. מה שיקרה, שמצרים יגידו, שבגלל חוסר יכולת שלך הם עבדו במדבר, ולא בגלל החטאים שלהם. הטענה הזאת שהמציא משה, אנחנו משתמשים בה לדורות, משה המציא פה טענה, הטענה הזאת הצליחה. וינחם השם מיד, השם עצר את הרצון שלו לחלות את עם ישראל. זאת התגובה הראשונה כלפי שמיים. התגובה השנייה כלפי שמיים, זה בפעם השנייה שהוא עולה, אומר להם, אתה אלה לכפר על חטאתכם, ואם הם אחורת, ואומר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה, ואתה אלה אל השם, אולי יכפרה בעד חטאתכם. דהיינו, הפעם הראשונה הייתה לעצור את הרצון לחלות את עם ישראל, אבל עדיין הם צורים לעונש חמור ביותר. עכשיו הוא עולה כדי לחפר, אז זה היה חירום, היה צריך לעצור קודם כל. עכשיו הוא רוצה לחפר. ומה הוא אומר כשהוא עולה? היה שם משה אל השם ויאמר, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה ועשו אליהם אלוהי זהב. ואתה, אם תישא חטאתם ואם אין מחה נינה מספרך אשר כתבת. פה משה משתמש בטקטיקה אחרת. קודם כל הוא חוזר בתשובה בשם העם, מתוודה, אבל הוא משתמש במסירות נפש. וכן הנה מספרך אשר כתבת. מה פירוש הטיעון הזה? מה המשמעותי הטיעון הזה אם השם יכפר לעם ישראל או לא יכפר לעם ישראל? מה הטענה הזאת? וכן הנה מספרך. למה הטענה הזאת צריכה להיות משקל בשאלה אם הקדוש ברוך הוא יכפר להם או לא יכפר להם? התשובה היא, הקדוש ברוך הוא רצה לחלות את עם ישראל, אבל משה אומר לו, אתה לא יכול, נשבעת לאברהם, יצחק ויעקב, שאתה תבנה לך את העם הזה, אז איך תחלה אותם? לנגד השבועה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני יכול לקיים את השבועה, אני אקים עם ישראל חדש ממך. אתה לא חטאת, מי אשר חטא לי ימחנו מספרי, ואתה אני אקים ממך את עם ישראל. משה אומר לו, מכן הנה מספריך, אני ועם ישראל זה אותו דבר, אם הם קלים גם אותי תוכל. ואז הקדוש ברוך הוא כביכול מוכרח לקיים את עם ישראל, כי אם הוא מוכר את כולם הוא יעבור על השבועה שהוא נשבע לעבוד. אז פה
משה רבנו משתמש בטקטיקה שנייה כדי לכפר על החטא, הוא מוסר את נפשו, חן עיני מספרך אשר כתבת. אנחנו רואים בשתי הפעמים האלה את הגדולה של משה, שלמרות שהוא מודע, ותכף נראה את זה, לאסון הגדול שהיה בעם ישראל, זה לא מונע את עצמו מלעלות להשם ולהתפלל עליהם, לבקש עליהם, לכפר עליהם, ולא רק זה, אלא למסור את נפשו עליהם. בפעם השלישית, אשר הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני לא עלה איתכם, כי עם כשעורף עתה, אני אשלח מלאך, אז משה שוב אומר, אם אין פניך הולכים, אל תעלנו מזה. אנחנו לא מוכנים לזה. אם אתה לא עולה איתנו, אין משמעות שבכלל נלך לארץ ישראל. דיברנו על זה בהרחבה, אני לא אחזור על זה, שכל המטרה של בחירת עם ישראל וארץ ישראל הייתה שהשם ינהיג אותם בעצמו. אבל אם הוא לא מנהיג אותם בעצמו, אז בשביל מה צריך את כל זה? זה כמו כל העמים, אז לא צריך את כל האירועים האלה. זה מה שמשה טוען. אז אם כן רואים ששלוש פעמים משה הופך להיות הסנגור של עם ישראל בצורה נפלאה. ואת הדברים האלה הרמח"ל, גם הוא משה, משה חיים לוצאטו, בדת החסידות בספר מסילת ישרים, מתאר את זה כדוגמה איך צריך החסיד להתנהג על העם שלו. לא משנה מה עשה העם, חטאה גדולה, כבדה ביותר, אלוהי זהב. אבל הוא ממציא טענות כדי לעצור את המגפה. הוא מוסר את נפשו מים אחרי נינה. זה שלושת הפניות שלו לקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, נסתכל בשתי תגובות שלו כלפי עם ישראל. התגובה הראשונה, חריפה ביותר. והר משה את העם כפרוע הוא, כפרוע אהרון לשמצה בקעמה, ויעמוד משה ושאר המחנה, ויאמר מי להשם אליי, ויעשו אליו כל בני לוי, ואז שימו איש חרבו על ירכו, והרגו, התחלית הילד את קרובו. לכן, פה, הפוך לגמרי, אנחנו לא מוצאים את משה שסולח, שמוכן, ומחפר, להפך, פה הוא מתמודד בכל החריפות, בכל מידת האמת שלו. אוסף את בני לוי, לצאת למלחמת אחים. להרוג את אחים ואת קרובו. למה הם עובדי עבודה זרה? להמית אותם. ואחר כך הוא לוקח את העגל, שורף אותו, קוטט אותו, שליח אותו למים. פעולות מאוד תקיפות, כן? כשאנחנו משווים את זה למה שאהרון עשה, מאוד חריפות ומאוד תקיפות. זה התנהגות אחת. וההתנהגות השנייה היא מפתיעה, אבל היא מפורשת. משה לוקח את האוהל ומוציא אותו מחוץ למחנה. ומשה ייקח את האוהל ונטע לו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה. משה פורש מהעם, לוקח את האוהל שלו, הוציא אותו מהמחנה, הרחק מן המחנה. הוא לא מוכן שאוהל השם יהיה בקרב עובדי עבודה זרה. הוא לוקח את האוהל שלו ומוציא אותו הרחק מן המחנה. והיה כל מבקש השם, יצא, יבוא אליו. הוא אוהל מועד, לא יכול להיות בתוך המחנה. הוא פורש, הוא הולך לו למדבר, הולך לו למרחק, הרחק מן המחנה. עכשיו כשנעמיד את שתי התגובות האלה יחד, אז אנחנו רואים מה זה ההנהגה של משה רבנו הנפלאה, שבגלל זה הקדוש ברוך הוא בחר בו להנהיג את ישראל. נסתכל איך הוא מתייחס לעם בשעת המשבר, ואיך הוא פונה לקדוש ברוך הוא על העם. מצד אחד הוא לוקח את האוהל שלו מהמחנה, הרחק מהמחנה. מצד שני כשהוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא, הוא אומר זה העם שלך, לא... זה העם שנשבעת עליהם. איך יכול להיות שאתה תשמיד אותם? אם עין מחל אינה מספרך. אנחנו רואים את הגדלות, את המורכבות של ההתנהגות של מנהיג אמיתי. זה לא בגלל שהוא כועס על עם ישראל, אז יש לו חרון אף,
הוא אומר אין מה להתפלל עליהם, זה עם של עובדי עבודה זרה, לא היה שווה להוציא אותם ממצרים ולהתמלא כעסים. לא, כשהוא בא לקדוש ברוך הוא מתחנן עליהם, בוכה עליהם, מבקש עליהם, חכמים, וממציא טענות כפי שראינו חדשות כדי להציל אותם. אבל כשהוא מתמודד עם עובדי עבודה זרה, הוא מתמודד בכל התקיפות, בלי פשרות. זה צריך להיות בשביל זה איש מאוד מורכב. רוב האנשים הם מושפעים מצד אחד על צד שני. אם אתה מבקש עליהם כל כך סליחה ורחמים, אז גם איתם אתה מתנהג אחרת. אם אתה כל כך כועס עליהם, אז גם כלפי שמיים, איך אתה יכול כל כך להתפלל עליהם? אבל מנהיג מורכב יודע שאין בזה סתירה. עם הרוע צריך להילחם. אבל כלפי הקדוש ברוך הוא, העם שלך ואתה זה אותו דבר, אתה צריך למעין וכן ידע בספריך אשר כתבת. זה מה שהרמח"ל תפס במידת החסידות, איך צריך חסיד שבישראל להתנהל. וזה כל כך נכון במצב שלנו ובזמננו. לדעת שאדם שיכול לכעוס מאוד על כל החטאים של עם ישראל, יכול לכעוס מאוד על ההתנהגות של חלקים מסוימים בעם ישראל. אבל כשהוא מתפלל אל השם, הוא צריך לדעת, הם עמך, בני נחלתך, הם בני אברהם, יצחק ויעקב. צריך לדעת איך הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, איך הוא ממציא טענות בשבילם, איך הוא מחפש טענות בשבילם. הראינו לפני כמה שבועות פה בשיחה, שזה היה הפער בין האבות לבין משה. חז"ל מתארים את זה בצורה ציורית, מאוד, אחר כך הפכו את זה גם לפתגם כזה, שבזמן גזרת המן עלה אליהו למרום והתחיל להזעיק עזרה, ואז הוא הלך קודם כל לאבות, אז אמרו לו למה הם נענשים? אמר להם כי הם חטאו, השתחוו לצלם. אמר אם כך צריכים להיענש, מה אתה רוצה מאיתנו? אם הם חטאו הם צריכים להיענש. אז הוא עזב אותם והלך למשה. ואז משה בא לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אם הם יענשו, מה יגיד המן? בגלל שהם עוברים עבירות הם נענשים, או בגלל שהם יהודים הם נענשים? שוב אותה טענה של משה בחטא העגל. רואים פה שלא כל המנהיגים התנהגו אותו דבר. האבות, כמו ביטוי בגמרא, חסו על כבוד האב יותר ועל כבוד הבן. הם אבות נאמנים לקדוש ברוך הוא, אם מישהו חטא לו, יש את החווה לצלם, מה אנחנו נתפלל בשבילו? מה אתה רוצה שנתפלל בשבילו? הם דוחים את אליהו. אבל משה לא מגיב כך. והקדוש ברוך הוא אהב את התשובה של משה, יותר מאת התשובה של האבות. כמו שאומר הרמח"ל, הוא המנהיג האהוב על ידי הקדוש ברוך הוא. מי שיכול... עם כל הכעס שלו שהם השתחוו לצלם, חטאה גדולה, עשו עגל זהב, הוא יודע לחפש את הטענות שיצדיקו את עם ישראל, הוא יזדהה עם עם ישראל. והזדהות זה לא סתם מילים, הזדהות זה עד כדי מסירות נפש, ואם אין מכן עם עם ספרך אשר כתבת, אם אין עם ישראל אז גם אני מיותר, אל תשאיר אותי. זאת אומרת שהצדיק, הוא צריך מצד אחד כמובן לכעוס על החטאה הגדולה, חרות אפו על החטאה הגדולה, אבל מצד שני הוא צריך כל כך להזדהות עם העם עד כדי מסירות נפש. זאת מנהיגות מורכבת, שצריך בשבילה כוחות גדולים מאוד מאוד, כי אדם בדרך כלל הוא אותו אדם, הוא לא יכול להיות איש כפול, אם הוא כועס אז הוא כועס, אם הוא מתפייס הוא מתפייס. ובשביל להיות את שתי הדמויות האלה צריך להיות מורכב. אפשר לראות דוגמה מעניינת לזה בנביא ירמיהו. חכמים אמרו שהנביא ירמיהו כתב את מגילת איכה, וזה כמעט שקוף בכל המגילה של איכה. מי שמסתכל בפרקי ירמיהו בנביא, רואה איך הוא זועם על העם בצורה בלתי רגילה. דבר עליהם קשות, אפילו במקום אחד יש שם איזה כללה על העם, הוא מתבטא בצורה מאוד קשה וחריפה. ופתאום במגילת אחד אתה רואה אותו כמו אחד מן העם.
ואיזה כאב ואיזה צער, חכמים מתארים את זה בצורה ציורית במדרש, שהיה הולך אחרי הגולים, כידוע הצליחו לבבלים, הצטרבו לא לגוע בו, והוא אסור בזיקים, והיה מלקט את העצמות ובוכה יחד איתם, פתאום אתה רואה אישיות אחרת לגמרי, באותו אדם. וירמיהו יש לו דברים שהוא דומה בהם למשה. יש פה כפילות, ביחס לעם החוטא, הוא מתבטא בצורה קשה וחריפה. אבל כשהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא יחד עם העם, עד כדי מסירות נפש. הוא לא מוכן לעזוב אותם, הוא רוצה לגלות איתם. ומה אם אחד עיני מספרך, ירמיהו רוצה ללכת עם הגולים, עד שהוא קיבל נבואה לא ללכת. הכושר הזה והיכולת הזאת היא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהמנהיגים. זאת הסיבה שהוא בחר את משה. הוא חפש מי שיכול להיות מצד אחד מוסר את נפשו על עם ישראל, ומצד שני יודע להוכיח את החוטאים ולטפל במשבר כמו שצריך. והנהגה מורכבת כזאת, אומר הרמח"ל, היא ההנהגה שהקדוש ברוך הוא אוהב. זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, מהחסידים, מהאנשים שביראי שמיים, שלהיות שעומדים בתפילה להשם, לא להסתכל על החטאים של עם ישראל, אלא להסתכל על זה שהם עם השם, ולהתפלל עליהם כמו שהתפלל עליהם משה. יהי רצון שיתבשר בשורות טובות. שבת שלום וברכה.